בכפר ורדים ובמעלות תרשיחא התקיים בסוף השבוע פסטיבל עפיפונים מרהיב. מאות עפיפונים בצורות ובצבעים מדהימים כיסו את השמיים במה שכינו המארגנים הפנינג עפיפונים לדו-קיום בין ערבים ויהודים. הנה כתבתו של אייל אמיר. מה יכול לעוף עד לגובה של 13 קילומטר, לערוך קרבות אוויר וביצועי אקרובטיקה ואף פעם לא להתנתק מהאדמה? רק עפיפון. אז בשבת התכנסו הצפונים באגם מונפורט במעלות וגם בכפר ורדים, בנו, קנו והעיפו עפיפונים. הנה לכם 3 דורות של משפחת בן גיגי. פעם בנינו עפיפונים כשגזרנו מיריעות או של בד או של נייר עבה, ועם קנה סוף עשינו את המקלות מסביב. זה עפיפון מבייג'ין, שהגיע לפני שבוע מבייג'ין, בטיסה מבייג'ין. שהרוח מעיפה את העפיפון הסיני, כי הוא מאוד גבוה יכול לעוף. אבל לא רק על הכיף, יש כאן גם מקצוען אמיתי, אלוף עולם ושיאן גיניס. נאסר עומר, אפגני שנס מפחד הטליבן וחי בצרפת. מגיל 6 הוא עם חוט של עפיפון ביד, באפגניסטן שתדעו, זה מין תחביב לאומי. הביא את בשורת הניירות המעופפים לאירופה, לנו הוא מביא, איך לא, מסר קצת אחר. I'm coming in Israel for the peace. For the peace only in Israel, in Afghanistan, and all in the world, you know, because your country. When I was in children, I listened on the television, radio, what, no stop. הוא מוסלמי ואני יהודי, וזה פעם ראשונה ששני עפיפונאים מוסלמי ויהודי מתאחדים ועושים משהו ביחד. ולמעלות תרשיחא הגענו לדו-קיום ולשלום. להעיף עפיפונים, הלוואי וזה היה כמו כל החיים. כי זה כיף, זה מהר וזה מיידי ויש רק הצלחות. וואלה, בינתיים גם לאלופים לא מצליח תמיד. אבל לידות על כנפי הנייר ועל כנפי החלומות, מרה, העיניים נעוצות אי שם בשמיים והדימויים מעופפים. Eagle presentation, la liberté, butterfly, l'amour. להעיף עפיפון זה כמו לטוס. זה אתה והרוח והטבע, וזה כיף לא נורמלי. אני אומר לאנשים, לא צריך קרק, קחו עפיפון, הראש בשמיים.